מורה, סופרת. נכנסתי היום בצהריים למכולת ירושלים. בטלוויזיה הענקית על הקיר שודר טקס יום הזיכרון מרחבת הכותל המערבי בארץ. וזה עיקה בי, והדמעות פשוט בחו מעצמן. אני יודעת שהיום בערב נכנס יום הזיכרון, אבל להיכנס באמצע הצהריים לסיוע של טקס יום הזיכרון ברחבת הכותל המערבי שלנו, לזה לא הייתי מוכנה. מה את בוכה? שאל אותי מישהו, ועניתי, זה כואב. ככה זה הוא אומר, ואני, זה לא צריך להיות ככה. והוא מטריס, ראית פעם אנשים מתים ונופלים לידך? ואני לא נשארת חייבת, ובגלל שזה כזה נוראי הפכת כאל הכאב. נשים רגישות מדי, הוא חותך. ואולי, אני אומרת לו, מנסה לרכך, זה פשוט כי אנחנו מביאות חיים לעולם ומעריכות אותם יותר. וכמו כל ערב יום הזיכרון, גם הערב אני אדליק נרות לעילוי נשמתם, ואתפלל כואבת את כל 23,447 הנופלים, ואתייחד עם שניים במיוחד, עם דוד שלי, סגן אלוף טוביה בן רגינה, השם יקום דמו, שנפל בגיל 34, ביום ה-11 לקרבות ברמת הגולן במלחמת יום הכיפורים, ועם רבת דוב בן מרים, שהשם יקום דמו, שנפל בגיל 20, ביום השני לקרבות, באותו מקום ובאותה מלחמה ארורה. איתו עשיתי היכרות שנים אחר כך בספר מכתבים לטליה. בשבת הקרובה אנחנו קוראים שוב שתי פרשות מחוברות, תזריע מצורע. פרשות תזריע מצורע עוסקות בתזריע בדיני יולדת ובדיני צרעת ובאדם בבגדים ומצורע בדיני מצורע וצרעת בבתים ודינים זווים. הפרשות עוסקות בעניינים של קדושה וטומאה. טמא מלשון אטום, סגור לאור אין סוף של הקדוש ברוך הוא. כל המצוות שלא ממש מובנות במושגים השייכים לעולם העשייה הזה שלנו מגלות לנו סודות איך מחזירים את הקדושה, איך ממשיכים את האור אין סוף. פרשת תזריע פותחת עם אישה כי תזריע וילדה זכר וטמאה שבעת ימים כי ימי נידת דבותה תטמא. ובפרשת מצורע מודגשת שוב החשיבות של אותה המצווה. ואישה כי תהיה זווה דם, יהיה זווה בבגדה, שבעת ימים תהיה בנידתה וכל הנוגע בה יטמא עד הערב. האישה צריכה לספור ולספור ולספור. אנחנו בזמנים של ספירה, סופרים כל יום את העומר וסופרים משבת לשבת פרקי אבות. ולהבדיל, בצער אין סוף סופרים חללים, ובגאווה סופרים שנות עצמאות. ולפעמים זה נראה כאילו כל מה שנשים עושות זה יושבות וסופרות. את הדקות, את השעות, את הימים, את החודשים ואת השנים. סופרות ומחכות. לאבא שיחזור מהעבודה, לאהוב שיחזור מהמלחמה, לילד שיחזור מבית ספר. סופרות ומחכות. לשליש ראשון ושני ושלישי, לשן הראשונה, לצעד הראשון, ליום הראשון. סופרות ומחכות ליום החמישי, ואז ממשיכות וסופרות ומחכות עוד שבעה. כל הזמן בהמתנה. ולמדנו שבתוך ההמתנה מסתתרת מתנה. ולפני המתנה נמצא הקדוש ברוך הוא. ללמד אותנו שכל זה, גם ההמתנה וגם המתנה, שתיהן ממנו. נתפלל שכל הספירות תהיינה טובות, ושבסוף כל חיקיון יחכה חיוך. יום עצמאות 70 שמח למדינת ישראל, ושבת שלום ומבורך. באהבה סמדר.